איזה כיף זה להיות מאוהב. כשאתה מאוהב באמת, אחי, אתה בעניינים. עכשיו אני, בסדר, לקח לי זמן. מהפעם האחרונה שהייתי מאוהב, אבל האחרונה, חבר הכי טוב שלי, דדי, שמאז גיל 19, לא הייתה מישהי שהחזיקה אותו יותר משלושה חודשים, היה מאוהב, היה חצי שנה עם מישהי. קראו לה נלי. והיא עשתה את דדי המאושר באדם, אחי. מאוהב, בייבי, מאוהב, יאה! מאוהבים, עשו את הדברים הכי שטותיים. כן, הצטלמו כזה כמו דבילים בזה של המצלמות, נכון, עם הפספורט. קפצו על טרמפולינות, הלכו יד ביד, אחי, הם היו מאוהבים! רוצה רכבת, גבי רכבת! וגם כטייס, הכל הולך לך כשאתה מאוהב, אחי, הכל. זהו? רק אדוני השר, בוא נוריד את הפקקים. דדי, שברת שיא חדש של ג'י? בייבי, אתה מדבר עם נקודת הג'י. דדי היה בזון! אך, וגם עלינו זה נפל בהפתעה, לא ציפינו. באמת? הולך להציע למחר! ודדי, כמו דדי, עשה את זה הכי בגדול שאפשר. הוא לקח את נלי לחוף הים, ביקש מאיתנו לצלם את הכל במצלמה מהצד, ולקח טייס מהבסיס שלו שיכתוב לה בשמיים, תתחתני איתי, נלי. תסתכלי, תסתכלי. איזה מלך. תראה איך מציעים הצעת נישואים, תראה איזה סטייל. וואו, הוא מוציא לו את הבת. את תנסי לי? הוא בערך עם גבעה. נראיתי מה זה עמומה. אבל אז... אז קרה משהו שלא לקח לו בחשבון שיכול לקרות. לא, דדי. מה קורה שמה? נראה לי הלכת רחוק עם כל הקטע הזה, זה קצת גדול עליי. מה קרה? קוסם הם מכל העולם. למה? אני כבר לא מבין כלום, אתם ראיתם אותנו ביחד, הכל היה כל כך מושלם. היי, מוטי, זה בטח סתם בלבל אותה, יהיה בסדר. היא בטח נחצה מכל הקטע עם המטוס וכל זה. פשוט חוצפה, בן אדם מביא למטוס שיצייר בשמיים, מה אתם עוד רוצות, מה? מה אתה רוצה ממני? זה באמת מרגיז, יש נשים שלא יודעת להעריך, תאמין לי, דדי, ההפסד כולו שלה. חושב שאני לא יודע את זה. תגיד לי, איך החלטת פתאום להציע על הנישואין? רק שלשום, היא תפסה לי את הפנים אחרי שעשינו אהבה כל הלילה. הסתכלה עליי ככה, אמרתי לה, מה את עושה, מוטק? היא אומרת לי, מעניין איך יראו ילדים שלנו. אז זה מה שהלחיץ אותה. ראית את החרא של הבן אדם הזה מהדירה הזאת. מה עשיתי? רק מנסה לקלוט מה השתבש. אל תקשיב לו, אני ראיתי אותך, היא מסתכלת עליך, היא אוהבת אותך. תן לה לישון על זה לילה, חצי שנה באינטנסיביות שיצאתם, זה לא הולך ברגל. היא צודקת, איפה תמצא עוד מישהו כמוך? אל תענה, דדי. בתחילה אותה תחזור אליה מחר. צודק, היא רוצה מלחמה, תן לה מלחמה. דדי, אני דדך עכשיו מידע פנים מאמין אנשי. אישה מצוקה לא אוהבת שמשחקים איתה משחקים. אל תבלבלי את המוח, אתם מתות על זה. אתם צודקים. מה יש לך, תביא את הטלפון? תעשה שטויות, דדי. עומרי, תביא את הטלפון. זה תהיה טעות. עומרי, תביא את הטלפון. נצטער על זה. עומרי, תביא את הטלפון. שני יודעים שאתה לא טירה, נכון? טוב, אני אבוא לקחת את הדברים. ביי. עכשיו שלכת
חלאס דדי, אתה לא יכול להסתובב עם מדים של טייס ולראות ככה. תיקח את עצמך בידיים. חיל אוויר לא יכול להרשות לעצמו לשדר חולשה כזאת. זה דור של קוקסינלים. מי שמציע נישואים בצורה בומבסטית חייב לקבל את הזמבורה. אבא אותך דבר, גם היא רוצה להגיד לו לא יש דרך להגיד את זה, זה לא מגיע לו. זה כל כך חבל, הוא כזה מתוק שהוא מואב. כל פרידה זה מוות קטן, זה תוך חודש עובר. מינימום 3 חודשים עד שיוצא מזה. איך הגעת למספר הזה? הוא היה את החצי שנה, זמן השיקום הוא תמיד חצי מהזמן שהיה לך הקשר. מה קרה דלן? מאז שהקרנב פתח התחלת לעשות פיצות ביום? בזמנך הפנוי תצמד לשכל, יא מתהפך, לך! תגיד דלן, באמת, למה אתה אף פעם לא מכין פיצות ביום? לא נולד המקרוב שאני אעשה לו פיצה ביום. פיצה עושים רק בלילה. כן, באיזשהו מקום הקרנב הזה לוקח פרנסה. לא פיל, לא ג'ירף, לא קרנב. 37 שנים אני חי את הגן חיות הזה. פיצה עושים רק בלילה. לא מספיק אני עושה לכם קפה ביום, אתם מדברים גם על פיצה ביום, ביאסתם לי את כל היום, לכו. מה קרה? לכו את הרובה בבא, היום לכו. צאו החוצה, אני לא רוצה עכשיו לשמוע על פיצה ביום, שלום. אתה אל תלך, אתה תחכה לי, אני צריך לדבר איתך. מה קרה? אני כבר סוגר, אני רוצה לדבר איתך, אני אבוא איתך. טוב, אני אדבר איתך מחר. אז בואי נקבע ב8. זה בסדר, נספיק, את גם מתחילה ב9:30. טוב. טוב, בסדר. טוב, ביי. היי, מותק. אז רק נפרדנו לפני שבוע, כבר את הולכת לחגוג בהצגה? די, מותק, דיברנו על זה, אל תעשה את זה יותר קשה ממה שזה. אז תגידי לי למה, לפחות תגידי לי למה. די, נו, מאמי, קשה לי לראות אותך ככה. אמרתי לך, אני רק בת 25, הקשר הזה רץ קדימה מהר מדי. יש לך מישהו אחר? די, אל תדבר שטויות. אני הולכת להתאבל על הקשר הזה בדיוק כמוך. הנה, זה התיק שלך. הכנתי לך את כל הדברים שלך בפנים. זה חסי סוויץ' כל כך מהר. תמיד הייתי סוויצ'רית. סוויצ'רית? כן, תמיד אני חושבת קדימה, זה לא משהו חדש. תשמע, אני חשבתי על זה, אולי כדאי ששנינו נחשוב אותי פה לפני שנפספס פה משהו. מותק שלי, אתה רצית אותי עם הקשר הקודם שלי, שבחיים לא חשבתי שאני יכולה להתגבר עליו. ואני נשבעת לך שאם לא היית מציע בכזאת דרמטיות הצעת נישואים, הייתי ממשיכה איתך בכיף עוד חצי שנה. אבל יש עוד כל כך הרבה דברים שאני רוצה לעשות. אני אוהב אותך. ואני אותך, אבל לא למשהו שיספיק ל-20 שנה. אני כנראה עוד לא בשלה. מה לא בשלה? מה, את גוויפה? דיברת איתי על איך יראו הילדים שלנו. לא, אני אומרת הרבה שטויות אחרי הרוגה על זמן. כמה שזה קשה, אני באמת חושבת שכדאי שנעשה את זה עכשיו. טוב. נלי. מה? אז בוא לפחות נעשה את זה פעם אחרונה. ביי, דדי. תראה, נאור, אני אף פעם לא בקש לך טובה. יש לי משהו שאני רוצה שתעשה בשבילי. מה, אתה צריך ממני טובה, אבל... אל תתפוס עכשיו את האחת על זה. יש לי איזה מישהו חשוב לי מאוד שהולך לעשות ניתוח. מי זה? זה האחיין שלי. אחיין שלך? כן. איזה ניתוח? ניתוח ראש. זה שפיר, זה בסדר. זה נקבל לטוב. נו. הוא ביקש ממני איזה סלב שיבוא אליו. אה, הוא רוצה שאני יופיע אצלו? למה, מה, אתה סלב? הוא, יש לו סטנדרט גבוה. הוא רוצה את שירי מימון. שירי מימון? שירי מימון, כן. יכול שתהיה בעיה עם שירי מימון. אין שום בעיה. מה כבר עשית לה? לא עשיתי כלום, פשוט... אתה תדאג להביא לו רק את שירי מימון, שום דבר אחר. והנה הטלפון של אמא שלו, בקונדוטויה שהיא עובדת. תקווה איתה יום אחד, תיקח אותו ליום כיף. ותדאג גם שבאותו יום שירי מימון תראה אותו. יאללה, יסלט, להתראות. ביי. את שירי מימון? ואמרת לו שאין סיכוי שזה קורה? לא, את זה ממש לא אמרתי לה. למה הבא עם שירי מימון? נאור עשה עליה פעם איזה קטע סטנדאפ בטלוויזיה. איזה קטע? הוא עשה עליה איזה פרודיה בדיוק לילה לפני שהופיע באירוויזיון. זה היה ממש מטומטם. שירי מימון, זמרת, זמרת. אחי, התפלק לי, מה אני ידעתי שאחיין של דלאל דלוק עליה? מה היא אמרה? די, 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 זורק אותנו לראות.
ככה. כן, גם אתה בוכה מן בכי כזה של ילדים מפגרים שלא קונים להם גלידה. מאיפה הבאת את הסגנון הזה? תעזבי אותה, אמא, את רואה מה הוא עובר עכשיו. טוב, תראו, לא התכוונתי להגיד שום דבר, כי חשבתי שהוא יוצא מזה לבד, אבל נראה לי שאין ברירה. אין ברירה למה? נצטרך לארגן למוציאה מקשר. איזה שטויות, הדבר האחרון שהוא צריך עכשיו זה ריבאונד. איזה ריבאונד? דבר אתך מוציאה מקשר אמיתי, את אחת שמתפרנסת מזה. איך אתה חושב יצאתי משלוש שנים של קשר כל כך מהר? מה אתה מקשקש? אין דבר כזה מוציאה מקשר. הוא צריך לבלות קצת זמן לבד, אחר כך הוא ימצא מישהי חדשה, אבל הוא חייב תקופת וקום. וקום אחותך, תגידי מה הוא אינסטלטור. אני מדבר איתך על מישהי ברמת הסרוגית, רק כמה צעדים יותר קדימה. היא תצא איתך כל החודש הראשון אחרי הפרידה, תדלק שלא תעשה את כל הטעויות הקלאסיות, אז שתנקי. תמשיך, תמשיך. אחת שישנה איתך, מחבקת אותך, גורמת לך להרגיש גבר. תראו את הסרסור הזה, רוצה להכיר לזונה. איזה זונה, היא לא שוכבת עם אף אחד. רק מוציאה אותך מהקשר. איך הוא יצא מהקשר אם הוא לא שוכב איתה? אם אני לא שוכב איתה, אני לא בא. שלום, מי אתם? אנחנו באנו איתו. אה, טייס? כן. בוא רק תמלא את זה והמוציאה מקשר שלך מיד תיקח אותך. תודה. איזה ריח טוב. מה זה, דונה קארן? כן. מתה על האפטר שייב הזה. תודה. אתה יכול לשבת בינתיים. כמה זמן אתה חמישי? חצי שנה, אתה? שנתיים. פתאום החליטה לקום וללכת. לא למה, לא איך, לא... פתאום. כאילו כלום לא היה בינינו. אתה חבור, אתם לא עושים מהם. כמה זמן אתה הייתה עם מישהי? 5 שנים ברוטו, 4.5 נטו. אמה עם הפסקה של 3 חודשים. אתה מאמין? בניתי לנו בית, וילה, במושב בני ציון עם כאלה מפלים קטנים בגינה, בסוף ברחה לי עם הגנן. עם הגנן? היה לו זין גדול. בוא, אתה יכול להיכנס, המוציאה מקשר שלך, מיד תקבל אותך. תודה. תחכו לי פה, אה? שלום. דדי? כן. נעים מאוד. אני ג'ינה. אני אלווה אותך בכל תהליך היציאה מהקשר. תודה. כן. הלו, יא סלט, מה קורה עם שירי מייבון? עובדים על זה, דלל, עובדים על זה. שלא תאכזב אותי, אה? אל תדאג. ביי. ביי. קשה להיפרד, אה? קשה איך הוא שרמו אותה, כן? אני רואה שזו פרידה ממש טריה. שבוע. אני מבינה. מה זה היה המבט הזה? איזה מבט? היה לך מבט כועס כזה. לא, למה כועס? הבלת אותי, יצא לך מבט זוהם כזה. אני מתנצל, יוצא לי המבט הזה תמיד שאני רואה מישהי עם רגליים כמו שלך עושה ככה. הצצת? בקטנה, אבל לא ראיתי את התחתונים. טוב, לפחות אני יודעת שהתיאבון המיני שלך לא נפגע. קום רגע. תן לי שבוע ואני מוציאה אותך נקי. רק שבוע? כן, אבל רק אם אתה עושה כל מה שאני אומרת לך. סליחה, שנייה. אני לא מאמין, תראה איזה קורה, זאתי. זאתי! אני רוצה מהיר אבל. הלו? שלום. דדי שם? דדי במקלחת, למסור לו משהו? הוא במקלחת. סליחה, מי את בדיוק? מי אני? מי את? חברה שלו. את מתכוונת לשעבר, חברה שלו לשעבר. רגע, הנה, הוא יצא. תגידי לה שאני אדבר איתה עוד מעט. השארתי לך את אדון הקארן שלך על המיטה. אופס, נתקע. בוא. אני רוצה שתיקח אותי לארבע המקומות הכי משמעותיים שהייתם בהם ביחד. ולמיד אחר כך נלך אליך. אוקיי. אנחנו נהיה בטרפולינות. בחיית רבק, אתה צביק על הדר, אתה יצר את כוכב נולד, מה אני מבקש, תזרוק לו עם איזו מילה? אבל לא צריך להיות שפרה אגב ולא את מהוד, אני צריך את מיימון. טוב, תודה צביקה. ביי. מה הוא אמר? שאין לו כבר השפעה עליהן, אלה שהיו בכוכב נולד הראשון יצאו מכלל שליטה. אני יכול להגיד משהו? תלוי מה, עומרי, תלוי מה.
אתה לא פועל בצינורות הנכונים. יאללה גם אתה, מה אתה משחק לנו אותה עכשיו, קונדוליסה רייס? אה, כן? אז אני יכול להגיד לך שאני יכול לגרום לשירי מים ולנסות לך את הג'סטה הזאת, אבל אם אתה לא יודע להעריך את זה, אני אחפש לי חברים אחרים. אתה משחק אותה, כולם פה יודעים שאין שום קבוצת חברים בעולם שתסכים לקבל אותך. הוא צודק, אפילו בפייסבוק לא רוצים אותך. אז מה אתה משחק אותה עם חברים? טוב, זה לא הולך ככה נאור, לא מתאים לי כל היחס הזה. תירגע שנייה, אתה תמיד אומר שכל חבורה צריכה איזה חרא שבן אדם שיחיה בתוכה. אני לא יודע אם זה מעודד אותך עומרי, אבל אתה אחלה חרא שבעולם. תודה. אז יאללה חרא שבן אדם שכמוך. איך היית מארגן את שירי מימון? נו, אספת אותו? אני בדרך אליו, דלל. שלא תאכזב אותי, הסלב! תהיה רגוע, ביי. בטוח שחבר ששירי מימון הוא פתרון לבעיה? חבל לכם על הזמן, מי שרוצה להגיע ללב של שירי מימון חייב לעבור קודם כל דרך חבר שלה. בטוח שהוא משחק פה? הוא משחק גם באולינג כל יום בשעה 10, כמה פעמים ראיתי אותו. הוא די טוב, הוא לא פרייר. הנה, זה הבחור. מוציאה מקשר, שכחת? הולכים לפתוח את הבוקר באיזה ביעור חמץ קטן. מה זאת אומרת ביעור חמץ? הולכים לשרוף את כל התמונות שלכם ביחד ונתחיל בלוח שעם הזה. לא, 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 לא! לך תצחצח שיניים ותביא את כל האלבומים שלכם ביחד. יש לנו עוד יום ארוך היום. היי, דדי, נלי, אתה לא חוזר אליי. אני רוצה שתחזור אליי, בבקשה, אני רוצה שנדבר. דדי! לך תצחצח שיניים מיד! בסדר, בסדר. לא את התמונה הזאת, היא מגרמניה. לך לצחצח שיניים אמרתי לך, קדימה. בסדר. שלום, אתה בטח דודו. מה זה, אמא? הצלחתם להצ'ירי מים. עובדים על זה חמוד, הכל בסדר. נעים מאוד, אני אמא של דודו. אני נורא מעריכה את זה שבאת באמת. אמא, דודה לא הבטיח שהוא יביא לי סלב. גם אני סלב, אחי, מה? תאמין, אני מכיר את כולם, אתה לא סלב. טוב, אז בואו נתרגל, כי הסלב הזה לוקח אותך היום. הלך לאוטו? יאללה, מי ישמע, סבא טובי. דודו שלי היום קצת להתבדח. כך, יש כאן צדנית, אני הכנתי לכם קצת סנדוויצ'ים. לא צריך צדנית ולא סנדוויצ'ים, אני מטפל בו, עליי. יופי. אז זהו, בגדול אלה התרופות שלו. הוא צריך לקחת שני כדורים אחרי האוכל, ואם הוא מתעלף, אל תיגע בו. הוא כבר יתעורר לבד. רגע, לא הבנתי, מה אמרת מקודם? לגבי התרופות? לא, לגבי התעלפות, מה זאת אומרת לא לגעת? אם הוא מתעלף לך באמצע הרחוב, אז חשוב מאוד לא לגעת בו, הוא תמיד מתעורר לבד. רגע, תני לי להבין שנייה נכון. אני הולך איתו ברחוב, הוא מתעלף, אני לא נוגע? לא נוגע. אם עוברות חמש דקות ועוד לא יתעורר, אז אתה מרים לו את הרגליים, כמו שמסרוטט בדף, ומנער, כדי שאדם יזרום לו לראש. לנער. אבל כשאתה לא יפה. רק ככה אתם זורם לי לראש. תנו. נתראות, דודולי. נאור, תודה רבה. תהיה על הסטרייקים. אנחנו מכירים? חבר של שירי מימון. מה הבעיה? אנחנו חברים של נאור. איזה נאור? ציון. נאור ציון. זה שעשה חיקוי של שירי מנקה בתים בקריית אתא לילה לפני האירוויזיון. זה היה מצחוק, סתם קטע. מה אתם רוצים? פשוט יש ילד אחד, הוא נורא חולה והוא הולך לעבור ניתוח. שירי לא תעשה שום טובה שקשורה לליצן הזה, תאמיני לי. אולי תעשה את זה בשביל דלל. דלל מה סובל? כן, מכיר אותו? בטח. כל פעם שאנחנו מבקשים פיצה עם אננס, הוא מוריד הנעל, זורק עלינו. אננס לא מקובל שם. אז גם עליה זה לא מקובל. מה אתם אומרים? אולי אני אעשה איזה משחק איתו? מה, התערבות? כן. אתה אדם בכושר? אך שנייה, נורא אותו. בואו נעשה משחק על זה. משחק על מה? אתה ואני משחק, אם אני מנצח, אז שירי תעשה את הטובה הזאת לנאור. ואם אתה מפסיד? אז נאור ינקה לשירי את הבית. שים נעליים. זוכר את מרסלוס וואלס מספרות זולה? מי זה? האתיופי יש שם מיני פלסטר באות, נכון? זוכר מה הוא אמר לברוס וויליס בסצנה הראשונה שרואים אותו? מה? פאק פרייד! פרייד אונלי הרטס! הדבר שהכי הורג אותנו בפרידה זה הכבוד שלנו.
היום אני הולכת להחזיר לך את הכבוד העצמי שלך. טלפון אחד תפוחים ותמרים, יהפכו את הגלגל היום. מה תפוחים ותמרים? זו אחרה. No pain! No pain. אתה לא מכיר אותה ולא יודע מי זאת. No pain! היי, זה כאב קוסמק. No pain! שלי איזה טלפון. אתה בטוח? זה מה שהמוציאה אומרת. ביי. הלו, נלי. מי זה? זה עומרי, חבר של דדי. כן? דדי סיפר לי שנגמר ביניכם, והוא אמר לי שאם אני רוצה לצאת איתך, אז הוא מפרגן לי. מפרגן לך? אמר שאת זורמת. רוצה לקפוץ אל הערב. פשוט איבד את ההכרה לשנייה. אז תנשים אותו. לא, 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 אמרו לי לגעת. חבר'ה, חבר'ה, אני יודע, אמרו לי מה לעשות. דיברתי עם אמא שלו בבוקר, אל תיגעו, אל תיגעו, זה בסדר. תהיה חזקה, אני אבוא באמצע תוך כדי שאתה אוכל את התפוחים והתמרים. כן? תגיד לי, אתה לא מתבייש? אנחנו רק נפרדנו ואתה מחלק את הטלפון שלי לכל מיני חברים שלך? מה, אני זונה? מה קרה? כולה עומרי, עומרי זה חבר. איזה עומרי? אתה רצית להתחתן איתי. בסדר, מה את עושה מזה עניין? הבן אדם חם לך לתחת. אמרתי, אם לא אני, לפחות הוא. למה אתה אוכל לי תפוח מול הפנים? אני מדברת איתך רגע. מאמי, ג'קוזי מלא. מי זאת? ג'ינה, תכיר זאת נלי. היי. מה? הסוכנת נסיעות התקשרה, היא שאלה אם אתה מאשר את המלון בפירנצה. אמרתי לך שכן, מאמי, רק תדאגי שזה יהיה ליד הפיאצה. אני יכולה לדבר איתה שנייה לבד? אני אחכה לך בג'קוזי. באמת, כשאני עשיתי טעות. איזה טעות? אני עשיתי טעות, אני רוצה שנחזור, באמת. דדי. כבר! תשמעי, אני חשבתי על זה והצדק, זה באמת לא מספיק. למה זה לא מספיק? ל-20 שנה. די, מותק שלי, אתה מנסה להתנקם בי, זה לא יפה. ממש לא יפה שלי, אני חשבתי על זה, ואת צדק, וזה פתאום קרה. מה קרה? שעשיתי סוויץ'. די, מותק שלי, די, זה לא יפה, אני התגעגעתי אליך. את בטוחה שאת לא רוצה בי? היא רצתה שנחזור.
היא רצתה שנחזור. די, מותק, היית גיבור. תאמין לי, טסת לי התקף לב עם ההתעלפות שלך. מה זה, קטן? איפה זה ואיפה הניתוחים שעברתי? לא, כמה ניתוחים כבר עשית? זה היה החמישי. שטויות, העיקר שתארגן לי את שירי מימון. תגיד לי, מה הקטע שלך עם שירי מימון? וואלה, אחי, אם אני אגיד לך שזה ילדה אחת בכיתה שלי שאני אוהב אותה כבר הרבה זמן. אה, באמת? מי זאת? קוראים לה ליה, ואיך שאני רואה אותה, בא לי להתעלף. סתם, מה יש לך? אני לא אתעלף לך עוד היום, מה אתה דואג? עכשיו, הסתכלת עליי, יש לי כאב כזה מתוק בלב. נו, אז למה ילדים ביטחון עצמי כמו שלך לא אומר לה איזה? תשמע, זה לא קל עם אוהב במצב שלי. כל הזמן ניתוחים, בתי חולים, ונשבעתי שאיך שאני גומר עם כל זה, אני הולך אליה ואומר לה, מה שיהיה, יהיה. לא הבנתי עדיין מה הקשר לשיר עם מימון. אחותי, שומע, כל מיני שירים אמריקאים, הרוב מעפנו, שנים כאלה, אתה יודע. ולשם איזה שיר אחד שתפס אותי, ואני מדמיין שאם זאת שאני אוהב, אוהבת אותי גם, איזה השיר שהיא שומעת. איזה שיר? I will follow him, follow him wherever he may go. There isn't an ocean to dim. מכיר את השיר הזה, שיר טוב. אז החלום שלי זה שמימון תשאיר לי אותו לפני שמרדימים אותי בניתוח. וואלה. בינינו, כולם מנסים להסתיר את זה ממני, אבל זה הניתוח הכי קשה. ויש סיכוי שחר ואני גם מאבד את הראייה. וואלה, כי אם נגזר עליי לא לראות יותר, לפחות שהדבר האחרון שאני אראה מפנק. תגיד, אתה רואה שהיא תסכים? כדאי מאוד שתגידו לי שהצלחתם. מה? דודו, אתה זוכר את האדמה? אני שם לך כמה נשיפות, תהיה לך הרדמות מדהימה. אבל לפני זה, יש פה מישהו שבא לבקר אותך. מה קורה, אמת? מה אתה עושה פה? אני רוצה להכיר לך כמה חברים קרובים שלי. מתי יש לך חברים אתה? לא יודע, כמה דרך מודעה בעיתון. איפה מה שהבטחת לי? שכחתי. הכי חשוב. היי, מותק. היי, שירי מימון. היי. כי ידעתי שאתה לא סלבחרת, ידעתי שאתה צליח. נעים מאוד. נעים לי מאוד. תשמע, אני אשאיר לך את השיר שביקשת, אבל רק בתנאי שאיך שאתה משתחרר, אתה בא להופיע איתי. חבל בשבילך, אני אגנוב לך את ההצגה. כן, שמעתי שאתה לא פרייר. דוקטור, תרדים אותי אחרי הבית השני, קצת אחרי הפזמון. I will follow him, follow him wherever he may go. There isn't an ocean too deep. A mountain so high it can keep me away from my love. I love him, I love him, and where he goes I follow. It'll always be my true love, from now until forever and ever. מצוין, מצוין. תודה, אני אמסור להם. ביי. מה? הניתוח הצליח! יש! יש! יואו, הוא לא איבד את הראייה, נכון? איזה ראייה? הראייה שלו אף פעם לא הייתה בסכנה. אמא שלו אמרה לי שהוא סתם עבד עליה. לא, איזה ילד מלך. חופשי, אשכרה דלל קטן. היי, אתם! רציתם פיצה ביום, לא? I will
אנחנו מכירים את דלאל מאז שהיינו ילדים. הוא היה בכל ימי הולדת שלנו בבר מצווה שלי, הוא אפילו ליווה אותנו לבקום. דבר אחד הוא מעולם לא עשה בשבילנו. הוא בחיים לא עשה פיצה ביום. חוץ מאותו יום שאחרי הניתוח. זה היום היחידי שדלאל עשה לנו פיצה ביום. אני אשבע לכם, זו גם הייתה הפיצה הכי טעימה שאכלנו. I must follow him. Ever since he touched my hand, I knew that near him I always must be, and nothing can keep him from me. He is my destiny. פרק פתיחת העונה שלנו מוציאה מקשר. זה פרק שבנושא שלו מדבר להרבה מאוד אנשים, גם בחורות שעברו פרידה קשה וגם גברים שעברו פרידה קשה, הזדהו איתו. מאוהב, בייבי, מאוהב, יאהה! הבאנו את רונית יודקביץ' שתהיה מין, לא בדיוק סרוגייט, אלא מישהי שמוציאה מקשר. הצצת? בקטנה, אבל לא ראיתי את התחתונים. השאלות שאני מקבל בדרך כלל מאנשים שרואים את הפרק הזה, זה דווקא על הסצנה פתיחה, שרואים... דדי עושה פעלולי טיסה עם מטוס שעושים איתו באמת פעלולים של אווירובלטיקה. מי שעושה את זה בתכלס זה טייס שהוא אלוף ישראל בתחום הזה, קוראים לו מיקי גולן. אחרי שסיימנו את הסדרה, הלכתי למסקנה שלי, וזה באזור רשפון שם, מיקי גולן עשה לנו ככה את כל הפעלולים, ואז השתלנו את זה כשסמו נמצא בתוך המטוס, וצילמנו בתוך המטוס את סמו כי הוא צועק. הפרק הזה מבוסס, בעלילת משנה שלו על סיפור אמיתי, זה לא האחיין של דלאל במקור, אלא ילד שקוראים לו דודו סעידוף, ילד שהיה צריך לעבור ניתוח מוח, היה לו באמת גידול שפיר, ואני נגנבתי מהילד הזה, רציתי נורא להיפגש איתו. שלום, אתה בטח דודו. אמא, דודו לא הבטיח שהוא יביא לי סלב. גם אני סלב אחי, מה? תאמין, אני מכיר את כולם, אתה לא סלב. הסיפור הזה עם ההתעלפות, שלא לגעת, היה ממש אחד לאחד, חוץ מהעובדה שהוא באמת לא התעלף לי. הוא צריך לקחת שני כדורים אחרי האוכל, ואם הוא מתעלף, אל תיגע בו, הוא כבר יתעורר לבד. זהו, חשבנו לעשות פרק שתי העלילות שלו הן מאוד מאוד חזקות, מאוד מאוד תופסות את הבן אדם, מאוד נוגעות גם בצחוק וגם ברגש. I will follow him. ולשלב ביניהם, כי בסך הכל שאתה נפרד ממישהי ואתה חושב שכל העולם שלך חרב, חשוב לזכור שצריך לקחת את הכל בפרופורציות, ויש דברים שהם טיפה יותר קשים, והילד הזה בחיין של דלאל במקרה של הפרק שלנו מוכיח את זה. Away from my love.